שלום וברכה, היום נלמד הלכה בדיני מעשר כספים. כידוע, אדם שנותן 10%, דיברנו בעבר איך עושים את החישוב, מהרווחים שיש לו לאחר חישוב ההוצאות והכנסות כפי שלמדנו בעבר, נותן 10%, זה מעשר כספים. עשר תעשר, אמרו רבותינו, עשר בשביל שתתעשר. אדם שלא נותן כסף, נותן חפץ, נותן כלים, נותן אוכל, זה גם מעשר. שווה כסף, הרי הוא ככסף. זה כלל בכל התורה כולה. דבר ששווה כסף, כאילו נתת כסף. שאלה היא, אדם בא סיפק לאיזה עני עבודה? אינסטלטור, הזמין, עני הזמין אותו, בא עבד בבית, ראה מסכנים ולא אין להם מה לאכול, הוא לוקח על העבודה הזו 400 שקלים, אומר, אני לא לוקח להם כסף, שיהיה מהמעשרות. האם אני אחשיב לו שנתן 400 שקלים מעשר? לכאורה מי ששומע את זה אומר מיד, ודאי, מה אתה רוצה? הוא לוקח, יכול לקחת להם כסף. התשובה היא לא. ואני אגיד מה הכוונה. ודאי שהוא יכול להחשיב למעשר, אבל החישוב הוא שונה קצת. כשאני עשיתי את העבודה, אם אני רוצה לתת ממעשרות, אז אני צריך להחשיב כאילו נכנס לי 400 שקלים, ואז אני נתתי לעני כסף. זאת אומרת, אני לא יכול מיד לרשום בטבלה, הוצאתי 400 שקלים לצדקה. אני צריך קודם כל לרשום הכנסה של 400 שקלים. כי אתה טוען שאתה במקום לקחת ממנו את הכסף, אז סיפקת לו עבודה, אז כאילו הכנסת 400 שקלים. יכלת לקחת ממנו 400 שקלים, אז נרשם לך בהכנסות. עכשיו תרשום בצדקה שנתת 400. וההבדל הוא גדול. כי אם אני מראש מחשיב את זה רק כאילו הוצאתי, אז גם לא הכנסתי. רף ההכנסות הוא לא עלה. עכשיו אני מכניס את רף ההכנסות, מעלה לך את רף ההכנסה, ורושם לך שנתת 400 שקלים הוצאה. וככה החישוב לגבי מעשר כספים. אם לא כל כך היה מובן החשבון שלי, אז תשמעו את זה שוב, אפשר לשמוע שוב ואז להבין את זה טוב.